עוד קצת ענייני הגאולה. הנביא ישעיה אומר, וגר זאב עם כבש, וארי עם גדי ירבץ, ושעשע יונק על חור בטן, ועד מאורה צפעוני גמול ידו הדה, לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי. זה הפטרה ליום העצמאות. אומר אותה, הנביא ישעיה לעתיד לבוא. לעתיד לבוא, הזאבים לא יטרפו את הכבשים, והאריות לא יטרפו את הגדיים, והתינוקות ישחקו עם נחשים. זאת אומרת, הטבע של העולם ישתנה. והאמת, יש מקום לשאול, האם, אז מה יאכלו החיות? כתוב אמנם, והרי כבקר יאכל תבן. איך ישתנה הטבע? הרי הטבע של האריה הוא צריך לאכול בשר. אם לא יאכל, תן לו טון תבן, הוא לא יסבע. הוא צריך לאכול בשר, לא יכול. כן, הנמר, וכן זה הדרך. ועוד, צריך להבין מה מתכוון הנביא מדבריו אלה. יש בזה הרבה מהלכים. נעשה קודם מה הגמרא מסכת שבת. גם הגמרא בשבת אומרת, דף למד א', אמר רבן גמליאל, עתידה אישה שתלד בכל יום. כל יום, על הבוקר, סימן טוב, בן בא לנו. אומר לו, לגלג עליו אותו תלמיד. אמר לו, והכתיב, אין כל חדש, תחת השמש. מה אתה אומר, אישה תלד בכל יום? אמר לו, לך תראה את התרנגולת. יש לך תרנגולת בבית, מטילה כל בוקר ויצא. לפעמים גם שתיים. אז זה בסדר. אז זה לא חדש. שמת אומר, יש לה צער? אומרת הגמרא, לא, אין שום צער, הכל תלד בנחת. טוב, המשיכה הגמרא ואומרת, אמר רבן גמליאל, עתידים אילנות זה רק שבארץ ישראל להוציא פירות יפים של, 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 שלהם, של יופי. ואמר לו, לגלג עליו אותו תלמיד, אמר לו, אין כל הדס תחת השמש, אמר לו, בר אל אחד צלף. צלף ראשי אומר, זה היה סוג ירק שהיה אז בזמנם, והיה מוציא בלילה, היה הירח מאיר עליו, מוציא כמו מלפפון כזה, ומוציא אותו. אמר לו, הנה הצלף, כמו לא היה, היום הוא יוציא, וזה נראה אילן סרק, הוא מוציא זה. אחר כך המשיך ואמר, עתידה ארץ ישראל שתוציא גלוס קאות וכלי מלט. גלוס קאות זה כולל כל מיני מאפה. איזה סוג אפייה שאתה אוהב? ארץ ישראל תוציא. וכלי מלט זה בגדים, בגדים יקרים של משי וכדומה. אז ארץ ישראל עתידה להוציא. אמר לו גם כן, נגלג עליו אותו תלמיד, אמר לו, אנחנו רואים, הנה, בוא אני אראה לך שהאדמה מוציאה קמעין ופטריות. זה סוגי פטריות שונים שאתה רואה שהם יוצאים והאנשים יכולים לאכול בהם ולסבוע, עושים מזה מעדנים ואוכלים. אז עכשיו עדיין רואים שהטבע משתנה, גם האדמה מוציאה פירות ומוציאה הכל בן רגע, אפילו בני האדם גם כן. טוב, אחרי זה המשיך ואמר, גם הפסוק שם בישעיה אומר, והנער בן 100 שנה ימות. כלומר, מי שימות בגיל 100, יגידו זה ילד. אז המפרשים אמרו, הכוונה שלא יהיה מוות. הרי אנחנו אומרים, הוא בלע המוות מן בלע המוות לנצח, חרפת עמו יסיר. אז לא יהיה מיטה, אלא הכוונה בדרך משל, שאם מישהו ימות, יקרה שמישהו מת, זה יקרה נער. עכשיו צריך להבין את כל הסוגיה הזאת, במה מדברת.
יש לנו את סנהדרין, גמרא בסנהדרין. חזור לגמרא בסנהדרין, בדף צדי א'. ריש לקיש הקשה. ריש לקיש רמה. הקשה משני מקומות. מקום אחד אומר ש... מה זה? גם הפסוק, גם עיוור ופיסח, הרע ויולדת יחד. אז דלמי כאייל פיסח, וכתוב שמה, וכן, זאת אומרת, עתיד לבוא, יהיו בריאים, יהיה העיוור, יפקחו עיניו, והפיסח ילך על רגליו, וידלג אפילו רץ, דלג זה ריצה. כל דודי, הנה זה בא, מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות. אז, וכתוב, קשה, הרי אין כל חדש תחת השמש, וגם עדיין צריך להבין ש... שאמר לעולה לרב חסדה, כן, חלקים, עיין שמועל, לא יודע, טוב. בקיצור, יש בזה מהלכים שונים. אז העניין הוא, צריך להבין, האם יהיה מה שהוא אומר, כן. אז עכשיו השאלה ככה, למה ידוע, הגמרא לפני זה אמרה, אין בין עולם, שמואל אמר, אין בין עולם הזה לימות המשיח, אלא שעבוד מלכויות בלבד. זאת אומרת, בזמן שבוע משיח, דעת שמואל, העולם כמנהגו נוהג. אנשים ילכו לעבוד, יהיה מדינה, ממשלה, עסקים, אבל יהיו בנחת. לא יהיה מיסים, לא יהיה עול הפרנסה, לא יהיה קשיים, לא יהיה מחלוקת, לא יהיו חולאים. אין קופות חולים, אין צרות, וגם אין מלחמות עם האומות. שעבוד מלכויות לא יהיה. אבל אז יוצא שכל המאמרים האלה חולקים עליו. למה? מה למדנו עד עכשיו? שכשיבוא המשיח, העולם משתנה. התוואים משתנים. אישה יולד בכל יום. זה שעבוד מלכויות. אתה אומר שה... עצים יוצאו פירות, גלוסקאות למלאט. אתה לא צריך לאפות, לא צריך לקנות שום דבר. אין סופרים, אין שום, הכל סגור. כולם יושבים, אומר הרמב״ם, מה יעשו? אומר, ישבו ויעבדו את השם, ילמדו תורה. ולמד תורה מפי הגבורה, מפי הקדוש ברוך הוא בעצמו. אז אם כן, זה... ושמואל אומר, אין בעולם הזה. אז יד רמה כותב, כולם, כל המאמרים האלה חולקים על שמואל, ואין הלכה כשמואל. אמנם זה מפורסם אצל כולם, שאין בין העולם הזה לימות המשיח על השיבות מלכיות, אבל זה לא כך. למעשה, יש הבדל גדול בין העולם הזה לימי המשיח. יהיה התבטל הרע וישתנה הטבע. אז הטבע ישתנה, ככה יוצא לפי זה. גם, צריך להבין, יש תוספות במסכת שבת. תוספות אומרים, גם כן, אם אומר אין בעולם הזה לימות המשיח אלא שעבוד מלכויות, הרי לעתיד לבוא ייבנה בית המקדש. ולא רק זה, ירד מן השמיים, מוכן מן השמיים. אז, מה אומר שמואל? אומר התוספות, לאו דווקא. אין הכוונה כפשטו שלא יהיה הבדל, כן יהיה הבדל. העולם ישתנה והטבע ישתנה. אז עכשיו הטבע הוא כזה, לעתיד לבוא הטבע ישתנה ויהיה אחרת. הכל צריך להבין מה זה הטבע ישתנה. כי השאלה אם יש יצר הרע או אין יצר הרע. נקדים הקדמה. הקדמה, אני ברכתי, כן? כן. הקדמה, יש רבי אברהם אזולאי כותב, אנחנו צריכים לתקן שלושה דברים.
היה בששת ימי בראשית שלוש תקלות. ביום שני נבראה מחלוקת בין מים העליונים למים התחתונים. זה נקרא מחלוקת לשם שמיים. איך יהיה שמיים? לקח אש ומים ועשה אותם, ויקרא לרקיע שמיים, ויבדל אלוהים בין המים, אומר הפסוק פירוש, בין המים אשר מעל לרקיע ובין המים אשר מתחת לרקיע. אז נבראה מחלוקת, מאז יש מחלוקת בעולם, גם בהלכה, גם בשאר דברים, שכנים, משפחות, לפעמים לא יבוא ולא יהיה, יש מחלוקות. זה אחד. שתיים, ביום רביעי היה גם קלקול. מה הקלקול שהיה ביום רביעי? הירח, נבראה הירח, ויברא אלוהים את שני המאורות הגדולים. היו שניהם שווים, ירח ושמש אותו דבר. פתאום אחר כך כתוב את המאור הגדול בממשלת היום, מאור הכתום ממשלת הלילה, לא מסתדר. אמרת בהתחלה שני המאורות הגדולים, אז זה סתירה. גמרא אומרת שהירח כתרגע, זאת אומרת התלוננה, ואמרה אי אפשר לשתי מלכים שהשתמשו בכתר אחד, אז היא כוונה שאני אהיה גדולה והוא יהיה קטן, השמש יהיה קטן. אמר לה, לכי ובעתי את עצמך. עשית מעטה. בזוהר כתוב, זה גם במדרש, שהירח התמעטה, שהתמעטה התנפץ, הייתה כמו השמש, התנפץ ממנה ניצוצות ניצוצות, ממנה נהיו הכוכבים. עכשיו, זה המדע, כעליהום הם חושבים שהם המציאו את זה. הם כותבים שהכוכבים נבראו, נעשו כתוצאה מאיזה פיצוץ, והתרסק ונהיה רסיסים. וזה גמרא מפורשת, שהמדרש והזוהר כך כותבים, שהירח כשהתמעט, אז יש כמה בעיות בירח, שלוש. אחד, שהאור שלו קטן יותר. שתיים, שיש לו צד אחד עם אור, צד אחד בלי אור. צד האפל של הירח, לא כמו השמש. שמש זה כדור של אש, מכל הצדדים. אבל הירח זה כדור שרק הצד המאיר אלינו. זה דבר שני. דבר שלישי, שהירח בתחילת החודש הוא לא מאיר כל כך. פס קטן, כמו בננה. אחר כך הולך וגדל, בתתווה בנייה שלם, ומתתווה עד כפחת כפתת הולך ונחסל. אחר כך עוד פעם מתחדש. ככה זה, אז שלוש תקלות יש בירח. שלושתם אנחנו צריכים לתקן. זה עשה הקדוש ברוך הוא במכוונה מכוונת מראש, כדי שאנחנו נתקן את זה. לכן מברכים ברכת הלבנה ושמחים בברכת הלבנה וכל זה. אחר כך תקלה שלישית ביום שישי. יום שישי, אדם, הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון שמכל עץ הגן אכול תאכל ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. האמת שיש פה קושייה, שאמר לו מכל עץ הגן הכל תאכל, אז גם עץ הדעת מותר, כל עץ הגן. אחר כך הוא אומר לו ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. מה זה ממנו? אז התירוץ הוא כך, היה מותר לו לאכול מעץ הדעת, אבל לא לבד. עץ הדעת עם עץ אחר. מכל עץ הגן אכול תאכל. נאמר, כמו אחד הביא צלחת ענבים וגם צלחת שזפים, ואמר תאכל ענבים עם שזפים. ולא שמע למלך, אכל רק ענבים. זה עוון. כי יש סוד בדבר שצריך לאכול היה מעץ הדעת עם עץ החיים, ואז היה מתקן אותו. לכן, אחרי זה מה עשה? הוציא אותו ויגרש, וישכן מקדם לגן עדן, תלת החרב המתהפכת, למה? שפן יאכל מעץ החיים ואכל וחי לעולם. אז מה? עד שיתקן את עץ הדעת.
אז אנחנו מתקנים שלוש תיקונים היום. אחד של יום שני, אחד של יום רביעי, אחד של יום שישי. יום שישי זה עץ הדעת, זה יתקן ביום שהמוות ייפסק בעולם. כי עץ הדעת גרם מיתה בעולם. אמרנו שם, שם בר מינן, שאמר לו, בית צבון תאכלנה ועפר יאכל, כי עפר הוא ואל עפר ישוב. אז זה ביום שיהיה תחיית המתים, יתוקן החטא של עץ הדעת. החטא של הלבנה זה יתוקן ביום שיבוא משיח. למה? כי אנחנו מתפללים כל הזמן שיהיה גם משיח בן יוסף. משיח בן יוסף זה הלבנה. משיח בן דוד זה השמש. ותראה שבתהילים הוא אומר לו, כירח יקון עולם ועד בשחק נאמן סלע. זאת אומרת, משיח בן יוסף, אנחנו צריכים להתפלל עליו שיהיה. לכן כתב רבנו ארי, שברכת תשכון את ירושלים עירך, יכוון להתפלל על משיח בן יוסף שלא ימות. זה מצווה גדולה ועניין גדול להתפלל שלא ימות. אז זה יום שני. כך, בוא. לא, אני לא הבאתי. אז תודה רבה, משיח בן יוסף תמיד הוא חי? מה? משיח בן יוסף. לא, הוא נולד כל פעם, ואם אנחנו זוכים, אז הוא מתגלה. אבל לא שנולד אחד, זה עובר, למשל כשנפטר משיח בן יוסף, זה עובר הבא אחריו, יש בתור. אבל רבנו ארי, הוא היה משיח בן יוסף. נפטר רבנו ארי, היה במקומו רבי חיים ויטל. זה אותו דבר, זה על אותו עניין. זה יום, יום רביעי. יום שני, נשאר יום שני, המחלוקת, זה כשיבוא משיח. יבוא משיח, ואז ילמד תורה מפי הקדוש ברוך הוא, ולא יהיה מחלוקת. עכשיו יש מחלוקת, הנה אתה רואה. יש הבדל בין עולם הזה למות המשיח, או אין הבדל. מחלוקת, רב ושמואל. גם שבוע שעבר למדנו, אם יש, מה יהיה אחרי שיבוא משיח וכולי, איך יבוא, והאם יש חבלי משיח, אין חבלי משיח. זה מחלוקת, לא יהיה. זה תיקון של יום שני. אז יש שלוש שלבים, שלושה שלבים צריכים לקרות במהלך של הגאולה שתבוא. יכול להיות ששלושתם יהיו בבת אחת, אנחנו לא יכולים לדעת, אבל הנה השלוש תקלות שהיו מכוונות, למה? אז אבא פעם המשיל את זה עליו השלום, אחד השיעורים, רציתי לשמוע אותו, למדנו זוהר, אז הוא אמר כך, הייתי עוד בחור צעיר, הוא אמר, משל למלך שהיה לו, חבילה של יהלומים ואלפי יהלומים. לקח אותה והלך איתה לשפת הים והנה נתקלה ידו והתפזרו היהלומים בתוך החול. תכף ומיד הלך שכר, קרא לאזרחים, אמר כל מי שילקט יהלום, על כל יהלום יקבל שכר כך וכך. יקבל 100 דינרי זהב. אז אנחנו, ככה עשה הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים לתקן את כל התיקון הזה ולעבור. אז איך מתקנים? על ידי תפילה, על ידי לימוד תורה. עכשיו שאנחנו יושבים מלבנים את הסוגיה, זה מברר. וכן על ידי קיום מצוות. כשאדם מקיים מצוות, אז הוא זוכה לתקן את כל התיקון הזה. אז יש שלוש מהלכים כאן. אני חוזר, יום שני, יום רביעי, יום שישי. שני זה המחלוקת, יום רביעי קטרוג הירח, יום שישי אכילת עץ הדעת. אז אלה השלושה דברים שאנחנו צריכים לתקן אותם, וזה מתי יתוקן? בזמן שיבנה בית המקדש. וככה, אז
היד רמה כותב, עולה ורב חסדה, מה שאמרו כאן, כל הסוגיות האלה שדיברנו, עתידה אישה שתלד בכל יום, ושארץ ישראל תוציא גלוסקאות כלי מלן, הם חולקים על שמואל. איך חולקים על שמואל? הוא היה ראש האמוראים, אבל הוא נקרא אמוראים, יכולים לחלוק עליו, מותר להם. הם סוברים אחרת, וכך באמת הסוגיות מראות כך, שזה זה רק צריך להבין מה שמואל אמר. תכף נראה בהמשך. המערשה כותב, אז רגע, לפני זה נזכיר את התוספות, היו לפניו. תוספות עם מסכת שבת, גם כן שואלים את השאלה הזאת. יש כאורה סתירה, האם יהיה הבדל שיבוא משיח מחר בבוקר? האם יהיה כמו עכשיו, אנחנו ממשיך ללכת לבית הכנסת, להתפלל, כמובן תפילה תהיה שונה, יהיה סידור תפילה חדש. לא נגיד, יראנה בעוניינו, סלח לנו אבים כחטאנו, רפאנו, כולם יהיו בריאים. ולא נאמר, צמח דוד עבדך אמר את עצמי, הנה הוא בא. ולא, כל התפילה תהיה תפילה חדשה. מה שהיו אומרים בבית המקדש. אז הוא יביא לנו סידור תפילה, נוסח, ונזכור אותו בעל פה ונתפלל. אז, אבל האם העולם ישתנה או לא ישתנה? כלומר, הטבע של בני האדם וטבע בעלי החיים ישתנה או לא? זה החקירה שאנחנו צריכים להבין. תוספות מקשים, מתרצים, הרי יבנה בית המקדש. אין בין עולם הזה ללמות המשיח, אבל בית המקדש נבנה. אם נבנה בית המקדש, אז העולם משתנה. למה? יהיה בית המקדש שירד וירד מאש. כתוב שירושלים, ככה אמרנו ביום תשע באב, כי אתה השם באש הצתה, ובאש אתה עתיד לבנתה. שנאמר, פסוק, ואני אהיה לה חומת אש סביב, ולכבוד אהיה בתוכה. אז יהיה עולם אחר. אז אומר התוספות, מה שאמר שמואל, לאו דווקא. הוא לא התכוון שממש יהיה כמו, שיהיה כמו העולם הזה, אלא הכוונה, יהיה עולם שונה, הרבה יותר טוב והרבה יותר שונה ממה שהוא היום. היום אנחנו צריכים לעבוד, ואז אנחנו צריך לעבוד. גם, יש פסוקים, הוא מסכים שמואל עם הפסוקים, מה הוא לא יחלוק על הנביא. הנביא אומר, וניגש חורש בקוצר, ומושך ודורך ענבים במושך הזרע. מה פירוש? אתה חושים את האדמה בחשבן, אז חושים לפני הגשם. אתה קוצרים בסיוון. אומר, איך שאתה תגמור לחרוש את האדמה, מיד אתה קוצר אותה. אחרי זה, דורך ענבים, ענבים מתי דורכים? עכשיו. אלול, באלול זה הזמן של הענבים, היקבים, עושים עבודה כפולה ומכופלה, בהנחה שזה ענבים. אז יש דורך ענבים. זרע, מתי זורעים? אמרנו בחשוון חורשים, בכסלב, תחילת כסלב זרועים. איך שתגמור לדרוך את הענבים, אתה צריך מיד לגדול לך מהר, תזרע את האדמה. יורד גשם. אז הכל ישתנה, יהיה באותו יום, באותה שעה. ואיך שהוא גומר את התלם, הגמרא אומרת, וזרע אותו, מיד צומח. גם הגוף ישתנה. הכל יהיה ברגע אחד. אז אומר התוספות, לכן מה שאמר שמואל לאו דווקא. המערשה, עליו השלום, יש לו חילוק, אומר, מה שאמר, אחזור לפסוק הראשון, וגר זאב עם כבש, אומר, אז הכוונה אומות העולם. יש אומה שהיא קשה כמו זאב, כל אחד והסמל שלו, יש אחד נשר, יש אחד זה, יש אחד סבע, יש לו אריה, אחד זה, קיצור, מנהר, עושים מנהר, ומפחידים אותך. אז אומר, זה יהיה אצל הגויים. הגויים ממשיכו להילחם אחד בשני, אבל בישראל יש שקט. פה
לא, כי הפסוק אומר, לא יערעו ולא ישחיתו בכל הר קודשי. את המקדש ירד בלמעלה, משיח יושב פה בירושלים, מלאך השם צבאות בירושלים, ונגד זה כנף כבוד, כי הפסוק אומר. אם כן, יהיה שקט. אחרי פה בארץ ישראל יהיה שקט. וכל היהודים יגורו כאן. לא יהיה יהודים מחוץ לארץ. די. חלינה מנום, אנחנו לבד, עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. כך כותב המהר שם. חכה רגע, צבלנו, חכה. יש מטעמים. הרמב״ם, יש לו בהלכות מלאכים. כותב הרמב״ם, בזמן שיהיה משיח, נדבר על ימי המשיח. עכשיו, שים לב, כי יש כאן כמה מחלקות חלוקות. יש תקופה של ביאת המשיח. יש תקופה של תחיית המתים. ויש תקופה של האלף השביעי. כמה נשאר לאלף השביעי? 218 שנים, כן. ריח. וגם זה בקושי, הרי צריך שמחנו כי מות אין איתנו, אז יהיה יותר. אז זה שלוש חילוקים. אז אומר, הרמב״ם כותב, ישראל יהיו בזמן שיבוא המשיח, איך שיבוא המשיח, נהיה בשלווה. ומה השלווה? לא יהיה דאגות, לא יהיה מחלות, לא יהיה לחצים, ונזכה לחוכמה, בינה ודעת מאת השם. נוכל ללמוד את התורה, 70 פנים לתורה, עם כל 60 ריבו פירושים, את כל 60 ריבו לפי הפשט, 60 ריבו לפי הרמז, 60 ריבו לפי הדרש, 60 ריבו לפי הסוד. תעשה חשבון, זה 4 פעמים, 600 אלף, כמה זה יוצא? 2 מיליון, מה 2,400? 2 מיליון, 400, כן. זה פירושים שונים. ואת הכל נצטרך לזכור, על כל התורה כולה. כל הש"ס, כל הירושלמי, כל הזוהר, כל הגמרא, כל התנ"ך, הנביאים, הכתובים, ונזכור הכל בראש. מה אומר כבודו? גם הגוף ישתנה, גם השכל הכל ישתנה. אתה רץ מהר, חכה לאט לאט. חכה, חכה. יש פה שלבים. זה משפיע עליך, דן שם משפיע עליך. עכשיו, כך כותב הרמב״ם, אומר, וישראל יהיו כמעט במדרגת הנביאים. זה דברי הרמב״ם. הרעב"ד לא מצא חן בעיניו, התקיף אותו במקום. אמר אברהם, במקום היה צועק, קוראים לו אברהם, רבי אברהם בן דוד. אמר אברהם, א' א', אתה רואה בהרעב"ד, זה אמר אברהם. מה אברהם, מה אומר הרמב״ם? איך הוא אומר ככה? הרי כתוב, השבתי חיה רעה מן הארץ, וחרב לא תעבור בארצכם. אומר, אז הוא לא צודק, הוא חולק על הרמב״ם. אומר, העולם משתנה מהקצה אל הקצה. הכל ישתנה. לא נוכל, לא יתלמה ולא אוסם, ולא, אני יודע, הגלידה של אלה, הפסיכים האלה, וכל אלה, וחרם של ערבים, ולא ביידן, ואף אחד לא יעניין אותנו. כל העולם יהיה שקט ושלווה, והכל ישתנה, ואנחנו נמלוך על כל העולם כולו. כמו שהפסוק אומר, והיו מלאכים אומנייך, ושרותיהם מניקותייך, אפיים ארץ השתחוו לך, ועפר רגלייך ילחכו. בגמרא מובא, שיום אחד היה קיסר של רומא, אחרי שכבש את ירושלים וחרב אותה. היה הולך בדרך, והנה ראה איזה נערה אחת יהודייה שהיא כופפת ברצפה, אוספת שעורים, אוספת מסכנה, חיטים, מה שמוצאת, כדי להביא הבית לאכול, אמא שלחה אותה. אמר להם לשרים, כעת קומו כולכם, וגם אני איתכם, נשתחווה לה לזאת, ונעזור לה, ונקיים מה שהיא רוצה. זו נבהלה. המלך של רומא הגיע.
הוא בעצמו, ואומר לה, תשבי פה על, על הכיסא, אנחנו נעשה את העבודה. מה הצריכה? הביאו לה כל טוב מהצורח, למה היא לא תוכל בעצם, צריך כל טרף. שאלו אותו אחרי זה, מה אתה עושה? למה עשית את זה? אומר, אני מסתכל רחוק. כתוב בפסוק, והיו מלאכים אומנייך. אני לא מסכים שאנחנו נהיה עבדים של ישראל. אני קיימתי את זה בנערה הזאת, ויצאנו מדי חובה. והיו מלאכים אומנייך, צרותיהם מניקותייך, אפיים ארץ, השתחוו לך, ועפר רגלייך ילחיכו. אבל נגנגו עליו חכמים, אמרו, מה הוא חושב? שהנביאים יתנבאו לאותו דור, נבאו לדורי דורות, זה יהיה לעתיד לבוא. ומה עם כל הדם של ישראל שנשפך, צריך לנקום אותו, אז זה יהיה לעתיד לבוא. אז אם כן, הרעבד דחה את דבריו של הרמב״ם. בא רדבז, רדבז היה לפני 500 שנה. הרעבד זה בזמן הרמב״ם, לפני 800 שנה. הם היו חברים, אפילו שהוא חולק עליו, הוא אחרי זה שלח לו מתנות, וכיבד אותו כבוד גדול, ואמר לו הרעבד, הרעבד היה מאוד תקיף, מעולם לא נצחני בעל שתי מלאכות, מי שיש לו שתי מקצועות. מה הוא התכוון? הוא התכוון, יש אדם, פעם אומר לך, אני אוהב אותך ואני חבר שלך ואני מסכים עם כל מה שאתה אומר, והכל צודק. לוקחים הסכמות לספרים? הרי זה חולק עליו, זה נקרא בעל שתי מלאכות. אבל אני הרעבד, אני חולק עליך ואני אוהב אותך, אבל לא אוהב אותך, שני דברים. אז ככה היה, היה ביניהם. בא רדבז ואומר לו, מה אתה אומר? אומר, זה כל הנבואות, מה שהרמב״ם מדבר, הוא מדבר על חוץ הארץ. בצרפת, באנגליה, אני יודע, מקסיקו, אבל פה בארץ ישראל, עולם אחר, פה זה כמו, הגן עדן יהיה פה, לא כמו, גן עדן ירד לכאן, ואז פה יהיה עולם אחר, בירושלים תהיה מאש, חומת אש, וכל מה שיהיה, כל ארץ ישראל תשתנה, וכל הנבואות האלה שאמרנו בהתחלה שקראנו, אם זה בנביאים, אם זה ב... בדברי חז"ל, אומר הרדבז, הכל יהיה זה. אבל תשימו לב, יש פה המון שיטות כעת. כל אחד, למה? האמת, הזוהר כך כותב, שהקדוש ברוך הוא יעלים מה הוא יעתיד לעשות. הוא מכין הרבה הפתעות. ולכן, אפילו חכמי ישראל, אתה תראה, מה שאמר זה, לא אמר זה. מה שאמר זה, לא אמר זה. כל אחד אמר משהו אחר. כל אחד ניסה להסביר מה יקרה אחרי שיבוא משיח. אז אתם מרשים לי להמשיך, נמשיך הלאה. מגדל עוז, הוא אומר ועוד, הרדבז ממשיך ואומר, ועוד, הרמב״ם לא החליט, הוא לא אמר שכך יהיה, אין בין עולם הזה למות המשיח. הוא בעצמו בסוף דבריו הרמב״ם כתב, ודברים אלה אין מי יודע איך יהיו עד שיהיו. אומר, אז מה אתה רוצה, מה אתה... ולמה הרעבד התנפל עליו? אומר, הרמב״ם מסכים, אין ביניכם מחלוקת, הכל בסדר, ושלום על ישראל. כך כותב הרדבז. יש מגדל עוז, מגדל עוז שם מפרש ואומר, זה על הרמב״ם. כותב, שתדע, זה כל מה שהם אומרים, זה סברות. אף אחד לא יודע מה יהיה באמת, זה מה שאני אמרתי עכשיו. זאת אומרת, יש שיטות שונות, וזה ניסיון לבאר את דברי חז"ל. ניסיון להכיל במוח מה יהיה אחרי שיבוא משיח. ככה אנחנו לא מבינים את זה, אבל זה תורה, זה לא ביטול תורה, זה תורה שכתובה, אנחנו צריכים לבאר אותה. אז הוא אומר שיש בזה. בא רבי אברהם בן עזרא עליו השלום, זכותו תגן עלינו. הוא אומר, תדע, יש פסוק, כי השמיים החדשים והארץ החדשה אשר אני עושה, כן יעמוד זרעכם בשמכם. זאת אומרת, לעתיד לבוא, ככה אומרים, חפרה לבנה ובושה חמה,
כי מלך אדוני צבאות בירושלים ונגד זקניו כבוד. הקדוש ברוך הוא כשהתגלה פה, האור שלו זה אור שאין כמוהו בעולם. זה, הוא מקור האור. אז כיוון שהוא האור עצמו, השמש לידו יהיה חושך. והלבנה בכלל לא נחשבת. חפרה הלבנה ובוש ההמה. למה? רמי, בגלל כי מלך השם צבאות בירושלים. נגד זקניו כבוד. ואז הוא ירד מהשמיים וילמד אותנו תורה, והכל יהיה זה. אז אומר עליו השלום, הרעבד, אומר, זה תדע, לעתיד לבוא יהיה אוויר אחר. הוא מסכים, הוא עושה מין פשרה. הוא לא מסכים עם הרמב״ם, אבל יש לו שיטה אחרת. אומר, האוויר יהיה טוב ונקי. זאת אומרת, במילים אחרות, בלי החיידקים, בלי מגפות, בלי שום עניינים שמפריעים, וכל זה. חבל שאתה מפסיד את זה איתנו, חבל, חבל. תהיה מרותק ללימוד, זה לימוד חשוב. לא תמיד אנחנו יכולים ללמוד את זה. אנחנו אף פעם פה לא. כן. אז זה אומר, יהיה אוויר טוב, ואז ממילא כשאוויר טוב, לא יהיה שינויים, וגם מזג האוויר לא יהיה שינויים. הוא אומר, ידוע שכל השינויים שיש בגוף האדם כתוצאה משינויים במזג האוויר. וגם זה טעם שכתב רבנו בחי, הוא היה חבר שלו. עוד כולם אותה מהלך אומרים. למה בזמן אדם הראשון ואחריו, עד נוח היו חיים 700, 800, 900 שנים. ואחר כך אמר עוד ימי, עוד כל ימי אדם, והיו אמה 120 שנה. זהו, ירד למה. מה קרה? אומר, שים לב, כתוב, עוד כל ימי הארץ שמה, זרע וקציר וקור וחום ויום ולילה לא ישבוט. זה שיש יום ויש לילה, זה משנה את הטבע של הגוף. וזה ידוע, הגוף, הרי בלילה חושך. אנחנו מה עשינו? זה אלה המציאו לנו חשמל. עכשיו לא רק חשמל, המציאו לנו אורות ניאון, אלה פלורוסנטים. זה עוד יותר גרוע. ועוד יותר גרוע, המציאו לנו מחשבים. והאור של המחשב מקלקל, זה ידוע. זה מפריע למוח. זה מפריש חומר. שלא נותן לאדם לישון אחר כך, אחר כך מפריע לו בשינה, ועוד. אבל תראה, תמיד מה היה? כל העולם, לפני שהיה חשמל, לפני 100 שנה, מה היה? נהיה ערב, כולם הולכים לישון, קמים בחצות, יושבים לומדים תורה, עד אור הבוקר. אז זה, היום והלילה זה מפריע, וכן גם שיש קור וחום. ‫לכן תראה, כך יותר בנו בהי, ‫בארצות הקרות יחיו 100 שנה ויותר. ‫איפה? תראה בקורדיסטן. ‫אתה הכרת את הקורדים מזקנים? ‫לא היה אצלך. ‫קורדים מזקנים, אלה חיים 120. ‫גרוזינים, גם כן, היו חיים 120. ‫הבוכרי, הרוסים, הזקנים, ‫היו חיים? אין. אם היה אחד, נפטר בגיל 80, אמר לי פעם גרוזיני אחד, הייתה אמא שלו הולכת לרב לשאול מה קרה שהבן שלה מת בגיל 80. היא בת 110, 120. אני זוכר, אצלנו בשכונה היה שורת בתים, כולם גרוזינים היו. והיו, שהיו נפטרים, אחר כך היה איזו תקופה, מתו כולם. 106, 107, 117, 115, זקנים, כן, גם אנשים, גם אנשים. למה? שם קר, ארצות קרות, והמים שלהם נקיים, לא מים מזוהמים, לא מוטפלים ולא מערבים בהם כל מיני דברים, אז הכל טבעי. וגם ממילא הפירות והירקות משקים אותם במים טבעיים,
יוצאים פירות משובחים, טובים, וזה המזג האוויר טוב. אומר, אומר רבנו חיים, רבי הראב"א, בן עזרא עליו השלום, אומר, השמיים החדשים, זה הכוונה, לחזור להיות כמו שהיה בבריאת העולם, והארץ החדשה. ומה יהיה אז? אומר הראב"א, יהיו כולם בריאים, ויחיו שנים רמי, ויחיו שנים רבות, אז יאריכו ימים לעתיד לבוא. זה יבוא המשיח, כל העולם ישתנה. למה? אז הוא אומר, הוא מסביר את זה גם באופן טבעי. הוא היה רופא, הרב. הוא היה בקי ברפואה. אז הוא אמר, יהיה טבעי, הכל יהיה על הצד הטוב ביותר, וזה הכוונה של זה. עד כאן יש לנו כעת שתי קבוצות שמדברות בעניין הזה. יש את הרמב״ם בעשייה שלו, שכקו יחול הוא אומר שיהיה אותו דבר, העולם אותו דבר, ויש את הרדב"ז, השאר המפרשים, גם רבי אברהם בן עזרא בעשייה שלו, שאומרים שיהיה משהו ממוצע כזה. בא הרמב״ן, נחמני, חולק על כולם. אומר, בכלל זה לא ככה. חולק בתקיפות. ידוע, יש לו בהרבה מקומות מחלוקת עם הרמב״ם. הוא אומר, לעתיד לבוא, יבוא המשיח, יבוטל לרע מהעולם כליל. א', אין יצרה. לא יהיה קנאה ולא שנאה, גם הרמב״ם כותב. ולא יהיה באותם ימים, לא קנאה ולא שנאה ולא תחרות, אלא כולם, כל החשק שלהם לדעת את השם וללמוד את התורה. ואז הכסף והזהב, אומר, יהיו מצויים כאבנים, עד כדי כך שמי שיאסוף כסף, יצחקו עליו, ויגיד, זה משוגע, אוסף אבנים ברחוב, מה אתה אוסף כסף? אין מה לעשות עם הכסף. והפסוק אומר בקהלת, עד אשר לא יבואו ימים, אשר תאמר, אין לי חפץ בהם, אלו ימי המשיח. מה פירוש? אז אין מצוות, אין טעם למצוות. רוב המצוות, לא, מצוות שבן אדם לחברו. היום אני יכול לעזור לעני. הרופא מרפא את החולה, אז יש לו מצווה. וכן, אז זה הדרך. העורך דין מציל אדם מיד העושק שלו. אבל לעתיד לבוא, מחר בבוקר במשיח, די, אין לנו את המצווה הזאת. אין מצווה לתת צדקה, אין עניים. כולם יהיו עשירים. ויהיו גם אלה שמדומיינים וחושבים שהם עניים, גם כן יהיו זה. אז הוא אומר, אינה, ולא שהאריה יחזור בתשובה, ככה הוא אומר. האריה פתאום יחזור בתשובה ולא יאכל גדי, אלא יתבטל הרע. בטל הרע, אז הטבע הרע שיש לאריה, שהוא רוצה לטרוף את הגדי, יתבטל. הוא יאכל תבן וישתנה, אז הטבע כן משתנה. אתה רואה, לפי הרמב"ן, הוא הולך עד הקצה. גם רב סעדיה גאון, היה הרבה לפניהם, הוא היה לפני 1,100 שנה. הוא כותב, גם בפירושו האמונות והדעות, שכל הטבע הרע בעולם יתבטל, לא רק בארץ ישראל, בכל העולם. לא יהיה רע בכלל, וכן הוא אומר אותו הדבר, וכן גם כתבו התוספות במסכת עבודה זרה, אותם מילים כמו שהרב סעדיה גאון והרמב"ן כתבו, שהרע יתבטל מהעולם. ותדעו, זה קרוב לדברי הקבלה, אנחנו תכף את הקבלה נשאירים בסוף, זה אחר כך נעשה, זה בעזרת השם. הרד"ק היה קדמון, הוא היה באלף הקודם, אפילו לפני הרמב״ם קצת, רבנו דוד קמחי, הוא היה בספרד. הרד"ק כותב, תדע, שיאכלו, כולם יאכלו עשבים, הבעלי החיים האלה, הטורפים, יפסיקו לטרוף. אז יש ביניהם מחלוקת. למעלה,
המפרשים, השאר, כתבו, כמו הברבנל והרמב״ם ועוד, תכף נראה את הברבנל. יאכלו, עדיין הם יאכלו בשר, אבל הוא אומר, לא, בתל הרע, כולם יאכלו, יאכלו עשבים, יאכלו צמחים, צמחונים יהיו, לא צריך בשר, לא יהיה בשר. בקיצור, אומר, יאכלו עשבים. ויש מפרשים שכל הפסוקים האלה זה משל לרשעים. זה לא מדובר על האריה, מדובר על מישהו, טבע של אריה. אוהב לדרוס, אוהב להרוג, אוהב לאכול, אוהב לשדוד. הטבע שלו הזה ישתנה. הרשעים ישוב בתשובה ויהיו כמו הצדיקים. ולא יהיה רוצח, לא יהיה שודד, לא יהיה כלום. תראה, כשהקימו את המדינה, מה אמר אותו השיקור משדה בוקר המשוגע? מתי יהיה הגנב הישראלי הראשון? הוא חיכה לזה. גם עכשיו בקורונה, אם ראית, הם פתחו את הפה. הם אמרו שהיה בכל העולם, התחיל בהודו, סין, התחיל, מתי חס ושלום זה יבוא, וכן היה. פתחו את הפה אחרי שבוע, כמו הממשלה המרשעת הזאת. באה ממשלת הרשע, וזה קרה מה שקרה. טוב. אז אומר הרד"ק, והנכון הוא, כי הטבע יישאר, אך בארץ ישראל לא יראו ולא ישחיתו. בסוף הוא עושה פשרה, הוא חזר לאותה שיטה ששאר המפרשים שכתבו, שיש הבדל בין ארץ ישראל לבין חוץ הארץ. בארץ ישראל יהיה פה שקט ושלווה, מה שאומרים שוויץ, סתם, זה שוויצרים. אנחנו פה, זה ארץ ישראל, זה ארץ התורה הקדושה, ואז התורה תהיה מעל כולם. בא אברבנאל עליו השלום, הוא כותב, יש חילוק. הוא כותב חילוק, שיטה חדשה הוא כותב. הוא אומר, רגע, אתם עבבתם את הכל. לקחת את תחיית המתים ואת ביאת המשיח. ואת האלף השביעי ואת הכל עבבת ביחד? לא. יש משיח זה לבד, תחיית המתים זה לבד. זה לא ביחד. אומר ככה, אומר, בזמן משיח זה בזמן הגאולה, התנהגו נכון, התנהגו יפה, יהיה משיח מלך שישפוט בצדק, כתוב ושפט בצדק דלים, לא למראה עיניו ישפוט, ויריחו ביראת השם, רוח שפתיו ימית רשע, פחדו ממנו כולם, כל הגויים, העולם כולו יפחד ממנו. אז יהיה רע, אבל אצל הגויים, אצלנו לא. אומר, זה בזמן המשיח. אחרי המשיח, יהיה תחיית המתים. כמה זמן? יש אומרים 40 שנה, יש אומרים מיד, יש אומרים 4 שנים, כל אחד. גם זה, עוד פעם, לא יודעים, כמו שכתב הרמב״ם, לא יודעים איך יהיה. קיצור, כותב, שאחר כך יהיה תחיית המתים, תחיית המתים, הטבע משתנה. למה? אין מוות, אז אין חולאים, אין את כל הבעיות של קיבה ועיכול ואוכל מתאים, אוכל לא מתאים, זה כן תאכל, זה אל תאכל, אתה שבע, אתה רעב, נהיה כל הזמן שבעים, נהיה כל הזמן, זה אחרי תחיית המתים. למה? אז יהיה סעודת הלוויתן, אחרי סעודת הלוויתן, אנחנו לא נצטרך לאכול בכלל. תגיד, מה עם סעודות שבת? יהיה אורות, נקבל אור חדש. כל סעודה, אור חדש. נתגלה אור חדש. מה עם חגים ומועדים? אותו הדבר. כל חג יש איזה אור חדש, מתגלה איזה דברים שלא מובנים בשכל האנושי, אבל זה מין תענוג שאי אפשר לתאר אותו. עד כאן זה דברי חכמי הפשט. גם האמת שלא נגעתי אפילו באחד מאלף ממה שהם כתבו. כתבו בלי סוף. זוהר הקדוש כותב בעשרות מקומות, אני לא מגזים, עשרות, אם לא מאות, כותב שבזמן שיבוא משיח, איך שיבוא משיח,
כל העולם משתנה מהקצה אל הקצה, כל הטבע משתנה, למה? אז הרע מתבטל. נכון? אמרתי לכם המשל שאמר מורבי על המרגליות שנפלו בין הבחול והיה צריך לזה. מה זה? לפני איך שברא את העולם, אתה תראה, יש לב ועמים אלוקים. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. יאמר אלוהים יהיה אור ויהיה אור. לא מזכור, לא מוזכר שם השם. לא מוזכר. עד היכולו השמיים והארץ, היברך אלוהים שלוש פעמים אלוהים, אשר ברא אלוהים לעשות. מיד אחרי זה פרק ב', אלה את הולדות השמיים והארץ ועם בריאם. ביום עשות אדוני אלוהים ארץ ושמיים. מה קרה פה? כמרה הקשתה את הקושייה הזאת, אמרה שבתחילה הוא ברא את העולם בדין, אלוקים, דין. ראה שאין העולם מתקיים בדין, ערב איתו מידת רחמים. מה זה ראה? הוא לא ידע? בטח שידע. אלא הכוונה לימד אותנו. אל תלך כל הזמן בכוח. תהיה חכם איך לחנך, איך להתנהג עם הבריאות, איך לשפוט. הלו! התחלת לישון? יופי, בא משיח, הכל בסדר, מסודר. יש מי שעושה את העבודה. קיצור, אז, אבל מה הסוד של הדבר? תשמעו, הכל בנוי, כל הקבלה בנויה על נקודה אחת. והיום מותר לי לגלות, לא יודע למה, מהשמיים כך. יש, נקרא, רפח ניצוצים. אתה תקרא, למשל, בתפילות של הבן איש חי וכדומה, 288 ניצוצים. מה זה? וזה אותו סוד, רבותיי, של ויעבור. מה אמר הקדוש ברוך הוא? אמר רבי יוחנן, הגמרא בראש השנה, אלמלא מקרא כתוב אי אפשר לאומרו, מלמד שנתעטף הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור, ועבר לפני התיבה. מה זה ויעבור? חזן. הקדוש ברוך הוא עמד חזן, והוא צעק, השם, השם. למה? ופסק באמצע, אני קודם שהאדם חטא, אהבתי אותו וחיבקתי אותו. ואחרי שהוא חטא והוא חזר בתשובה, אני אותו השם. אל רחום וחנון, י"ג מידות של רחמים, שאינם חוזרים בערכם. מה העניין פה בויעבור? ויעבור, ורגע, המילה ויעבור, אפשר לפרש את זה גם, עברה. כמו שקראנו השבת, והתעבר השם בי למענכם, ראשי אמר כי אישה עוברה. למה שמע עוברה? יש לה עובר במעיים, אבל זה לא רק זה. היא עצבנית יותר, היא רגישה. כל ריח מפריע לה, כל איזה רישוש מרגיז אותה. היא מהר כועסת. אומרים בערבית, הנשמה שלה נמצאת באף. מיד כועסת. אישה עוברה. אז מה זה ויעבור? רגע. אומר הזוהר, תיקח את המילה ויעבור, חלק אותה לשתיים. אב, עין ב', וישאר לך רש, יוד ו'. אב, זה גמטריה חסד, 72. ראיו, גמטריה גבורה, 216. תחבר, 216, ועוד 72, כמה יצא לך? נו? 216, ועוד 72, על 280, ושם 6, וכאן 2, 288, נכון? רפח, 288. מה זה? זה מה שאומרים פרוטה לעני, אתה יוצא את חובת צדקה, רפח. החולה, פלל עליו, רפח. רופא חולה עמו ישראל, אומר רבנו הארי, תכוון ראשי תיבות רפח. רופא, רש, חולה, חטא, עמו ישראל, עין יוד, גמטריה, פה. על ידי זה הוא מתרפא. כל החולים מתרפאים. רפח. מה זה הרפח הזה?
אלא, אומר הזוהר, מעריך באדרה, מי שקורא אדרה, נפגש. שח ניצוצין, זריק ניצוצין לכל איבר, וכו'. מה מדבר הזוהר? הזוהר בא להגיד, ביום שהוא ברא את העולם, אז הוא, כי הוא מנה להקיש בפרזלה. הנפח מכה בפטיש על הסדן. אז יוצא ניצוצות לכל איבר. ברזל עם ברזל, ברזל אביתי, מוציא אש. כמו שמשחיזים את הסכין, כמה ניצוצות יוצאים, בלי סוף. גז שיצא מתחת הפטיש. שברא את העולם, אז הוא במתכוון, עוד פעם, זה מה שאמרנו, המרגליות שנפלו, נפלו 288 ניצוצות בעולם. ועד היום הם לא תוקנו, אבל זה לא 288, זה עובדים עלינו. יש מיליארדים רפח כאלה, אז אתה כל הזמן מתקן. נגיד ביום אחד תיקנת 1,000, מחר יש לך עוד 10,000. וכל הזמן אתה מתקן, על ידי תפילה, על ידי מצוות, על ידי זיעה שאתה מזיע לכבוד המצוות. הנה מחר יום חמישי, אנשים רצים לשוק, קונים לכבוד שבת קודש, ועוד, זה אתה מתקן הרפח. מה זה? זה מחיה את הקליפות הניצוצות האלה. כשאתה לוקח את זה, הם מתים. עכשיו, כל הקליפות שאתה רואה, אתה רואה רפורמים, אתה רואה רשעים, אתה רואה כעת ממשלת זדון, זה בגלל האבונות שלנו. ברגע שאנחנו נשוב בתשובה, ונתקן את המצוות, ונעשה מצוות כמו שצריך, נצעק אל השם, ונברר את אותם חלקים, ממילא אין להם חיים, יישארו הקליפות וגרים מתים. זה סוד התשליך, אותו דבר. תשליך, אתה אומר, ונקה, אחר כך מנקה את הכל. הזאב יעבור. עכשיו, זה הרפח ניצוצות האלה. אומר הזוהר, המשיח לא יבוא, עד שלא יושלם אחרון הרפח. אז אם אחרון הרפח מתוקן, מה התוצאה? תגיד לי אתה. תומת, אין רע בעולם. סמכמם איננו. גויים אין. אויבים לישראל אין. מחלות אין. צרות אין. מתנגדים אין. כולם לב אחד, ונטיל הוציאותי את לב האבן מבשרכם, כל מה שהנביאים, תקרא את הנביאים, הכל מתקיים, ברגע אחד. אז לפי הקבלה, הכל נעשה ברגע שהמשיח מגיע. משיח לא יבוא עד שנתקן את הרפח ניצוצים. תיקנו את הרפח ניצוצים, הכל חזר אל מקומו. אז כך לשון הזוהר בפרשת פקודי, יתעבר רוח מסעבה מעלמה, מסלק את רוח הטומאה מן העולם. זה מה שהקדוש ברוך הוא יעשה. אבל הוא מחכה לנו שנהיה ראויים ונעשה את מה שמוטל עלינו, אז הוא מיד גוער חתום פה שטן, ואל יסטין עלינו, ואז הם מסתלקים. בעץ חיים, רבנו ארי כתב, אומר פירושו, הזוהר הזה, בירור הרפח. ירים את כל הרפח ניצוצים, 288, מה הסוד שלהם? אומר רבנו ארי, עוד חידוש. חלק מהם נתקן כבר על ידי הקדוש ברוך הוא, כמניין זרע. רש, עין, זן. זה אותו סוד של הערבה. עוד מעט יבוא סוכות בעזרת השם, בית המקדש, נשמח ונגיד, ניקח ערבה. ערבה זה זרע. גם תהיה זרע. 277 מתוקן. כמה נשאר לרפח? 11. זה 11 סמני הקטורת. זה סוד הקטורת שאנחנו אומרים, הצורי והציפורן והחלבנה והלבונה וכו', זה 11 סמני הקטורת. פרשת כי תבוא, 11 פעמים ארור.
זה על הגויים יהיה. אחר כך יש לנו זוכנו לחיים, אומר רבנו ארי, 11 מילים. זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים, 5. כותבנו בספר חיים, 8. למענך אלוהים חיים, 11. מתקן את הרף, את מה שנשאר, זה נקרא שארית הרפח ניצוצין. גם בספירת העומר, אותו דבר. בכל המקומות אתה מוצא את זה, את העניין של רפח ניצוצין, זה יתוקה. ממשיך רבנו הארי וכותב, ואז יהיה תיקון הנשמות וכל הגלגולים. הכל יושלם ביחד. ועוד ממשיך ואומר, והכל יסתיים, לא יהיה עוד. בא הרשש אחריו והוסיף. הרשש כותב בנהר שלום, ספרו נהר שלום, אז רגע, ביקשו, המפרשים ביקשו. אתה אומר שהכל יסתיים, אם הכל יסתיים, אז תגיד לי שמה אני צריך בית המקדש. למה, מה עושים בית המקדש? קורבנות. נכון? קורבנות על מה? לחפר. אין עוונות. אז אתה בבעיה, מה? תענה לי. וכן, אתה מקריב קורבן, קורבן אישה, עולה, מנחות, נסכים. מה? אלף ואחד דברים יש. חביתין, אנחנו לא אומרים חביתין, נסכים, צריכים מוספים, מוספים. ועוד, פר וסייך של יום הכיפורים, אנא השם, חטאתי, עביתי, פשעתי. מה? אז כל המקובלים עמדו מוכה אליהם, וצריך להסביר. פר רבי יוסף חיים בספרו, רב פעלים, חלק א', סוד ישרים, סימן י"ז, שם הוא כתב, היצר הרע שיבוא משיח, יצר הרע של מזיד, יתבטל. אבל יישאר יצר הרע של שוגג. אז יקרה שבן אדם לא עלינו חילל שבת בשוגג. צריך להביא מוצאי שבת, יום ראשון הוא יביא פר לחפת. עולה תמימה, צריך להקריב. אותו הדבר, אז כמו שיצר הרע של שוגג יש, אז על השוגג כן. גם ביום הכיפורים, אנא השם חטאתי, עביתי, פשעתי, הכל השגגות. אז זה יהיה השגגות, וגם זה לזמן מסוים, עד שגם זה יתבטל. זה יהיה פרק זמן. עכשיו הוא אומר, וחטא אדם הראשון, אז הוא עכשיו מסביר עוד דבר. עכשיו אני חוזר להרשש. הרשש ענק ענק, תראה איזה חידוש הוא גילה לנו. הוא גילה לנו שכל מה שאנחנו מתקנים עכשיו זה עולם לא ש... עולם אחר זה. מה זה? הוא אומר, זה נקרא כמו שיש פנים של המלך ויש הגב של המלך. אנחנו כעת מתקנים, כל הזמן רואים את הגב של המלך, אבל לא את הפנים של המלך. אז מה פירוש? כל המצוות, ראש השנה, חגים, מועדים, תורה, הכל זה בחינת האח. זה גם, לא פנים. עכשיו, שיבוא משיח, פעם ראשונה בעולם, מהאדם הראשון, שאנחנו נתחיל לתקן את כל המהלכים בפנים. והאור של הפנים זה פי מיליונים. מהאור של הגב. זה אחרת לגמרי. זה נקרא אור הפנים. ולמה אנחנו עכשיו ככה? כי אנחנו כעת עדיין לא תיקנו את חטא אדם הראשון. אז אחרי זה, את חטא אדם הראשון, עכשיו, בעדי התפילות, אנחנו מתקנים את חטא אדם הראשון. אבל הוא אומר, רגע, בוא תחשוב איתי. אדם הראשון נברא לאיזה צורך, לתקן משהו, נכון? ונחר בגן העדן לעובדה ושומרה. מה הגמרא שאלה? מה הוא צריך מישהו שיעדור לו? יש לו מלאכים. אלא, עובדה זה מצוות עשה, שומרה זה מצוות לא תעשה. אז מה, אז זה אותו דבר? לא.
אדם הראשון היה צריך לתקן אור הפנים. הוא התעסק עם עץ הדעת, אז נפלנו כולנו. מאז עד היום המתקנים אור הגב, לא את האור של הפנים. זה אור אחר לגמרי. אז עכשיו אנחנו מתקנים את הקלקול, זה כמו אדם שקרא לו תקר בדרך, חוט מיתן, והוא צריך להחליף את הגלגל ולתקן אותו, ואחר כך להתחיל לנסוע. אז זה מתקנים עתה. מה שהיה צריך לתקן אדם הראשון, זה אחרי שיבוא משיח אנחנו נתקן. זה אור הפנים. ואז המקובלים שואלים עוד, מה עם הקורבנות? ומה עם זה? זה שוגג, כמו שאמרנו. ועוד מה יהיה? אומר, נתקן את המצוות וכל השבתות שעברו והימים טובים, נחזור לתקן אותם בבחינת הפנים. זה מעין זה, תבינו, מה שיש שמיטה עוד מעט, הבא עלינו לטובה. עוד חודש אחד, אנחנו ניכנס לשנות השמיטה. מה מתקנים בשמיטה? שם אין כוונות, אבל כן יש כוונות בפנים. כל מה שעשינו בשש שנים אחורה, אנחנו צריכים לחזור לתקן בשנת השמיטה בבחינת פנים, את האור של הפנים. אז זה אור מאוד חשוב. אז כל תפילת עמידה, כל מצווה, כל לימוד תורה בשמיטה, זה אי אפשר לתאר איזה עוצמה כנגד ששת השנים הרגילות. זה כמו ששת ימי החול מול השבת. אתה לא יכול בכלל להשוות, אין דמיון, לא קרב זה אל זה. זה שבת וזה חול. ככה זה ששת השנים האלה שעברו, היו בחינת חול, שב יזכה אותנו, יבוא שמיטה, ואז יהיה זה. ומור אבי עליו השלום היה אומר, תדע, לפי אני אוחז בשיטת רבי אברהם אזולאי, שהכל יהיה ביום אחד, ביום שיבוא משיח. בו ביום יחיו המתים, בו ביום ירד בית המקדש מלמעלה, בו ביום יהיה קיבוץ גלויות, וירושלים בנויה 3,000 מגדלים, כל מגדל גובה 12 קילומטר. ואתמול הייתי בחברון, אז אמרתי להם שם, איזה שמחה, חברון, עיר האבות. אמרתי להם, שמת תומר, יהיה קשה לעלות, איפה אתה תגור? אמרתי לו, איזה קומה אתה מזמין? אני מזמין לידך, אמרתי לו. אז אמרתי לו, אלא הנביא עצמו שואל, שמת תומר, כמרה בבבא בתרא, שיהיה תורח, אמר, מאלה כאב תעופנה, וחיונים אל ארובותיהם. שאלתי אותם, יודעים מה זה בלקון? אף אחד לא ידע. בלקון, בלקון זה פעם, היו פה הספרדים. אנשי סלוניקי וספרד היו משתמשים במילה בלקון. בלקון זה מרפסת כזאת. דרך הבלקון אנחנו ניכנס לדירה. וכל אחד יהיה לו דירה ענקית, גובה 50 אמה, 25 מטר. ומזג אוויר כל הזמן 20 מעלות, קיץ וחורף. אז הכל יחד, משיח, קיבוץ גלויות, בית המקדש, תחיית המתים, ביחד, נו, קדימה רבותיי, יראו עינינו וישמח ליבנו, תכינו את החליפות, חזקו ואמצו.